שלום וברוכים הבאים להצגת בית ספר דמוקרטיה. כן, קפטן. הכל בסדר, קפטן. כן, אני בדמוקרטיה, הכל נראה נפלא. כן, כן, אני אגיד, בבקשה לא לאשר. כן, קפטן. כן, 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 ביי. בבקשה, בלי פלאפונים ובלי פלאש, תודה רבה. מה בלי פלאש? מצלם בלי פלאש. אני חושב שזה שעבר, זה היה עליי, אני חושב שנה.
בתוך החדר? צורחתי, בזיות נרד חוזרה, זימה לה מיד, והיא תקפץ על החלון. כבר ידעת עד שיש לי מירות, אבל זה היה מוכן מדי, מוכרה. ידעתי. וכן, הגן עברה, בנצר שלו, לא הכי מוכרה. חלון נסגר, וחתך אותו ממנו. מרי, למה לא שומעת את הצל? אתם כן שומעת, כתבתי אותו. זה לא מישהו שאני מכיר. אבל הוא נראה כמו פיכך. ממש? אני לא קצת זה מאוד לא מקובל, זה...